לא, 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 אני מצטערת. אני אבל איזה מזל שזה לא המזוודה שלך. תחשבי שכל הבגדים שלכם נראים עכשיו ככה. הנה. זה נגיד הייתה פעם החולצת בר מצווה שלו. זה בר מצווה, הוא בכלל לא מפה, מבלגיה או משהו. די, אוף, נו, מה אני אעשה? בא לי למות. מה זה קשור אלייך בכלל? שמי שהחליף לו את המזוודות, שהוא ירצה למות ושהוא ישלם לו בגנים חדשים גם. ממש. זה אף פעם לא עובד ככה. לא, אני ידעתי שזאת הייתה טעות לבוא לפה. מה, עכשיו על כל דבר שיקרה תגידי שזו הייתה טעות? מה, דני, סתם סיכנתי את עצמי? לא, מה פתאום? את מדהימה. והמקום הזה זה הדבר הכי מטורף שיכול לקרות לי. אבל תודי שאני צודקת ואני לא מתאימה לפה. כולם פה עפים על עצמם עם ביטחון עצמי של מקסימום אבא יעזור לי. אני לא כזאת. בסדר. חוץ ממך. נו, דני, מה אכפת לך מהשאר? תסתכלי, יש לנו חדר משלנו, נהיה כל היום יחד. לא יודעת. מרגישה שאין לי מה לחפש פה. סליחה, אני מפריע? אם באת לקחת את המזוודה שלך, אז לא נשאר ממנה כל כך הרבה. סליחה, נו. אני רק אומרת שהאב בית, או מי שעשה את זה, שהוא יקנה לך בגנים חדשים. האמת שבאתי כדי להחזיר לך את זה. הוצאתי את זה בטעות מהמזוודה, כשחשבתי שזאת המזוודה שלי. כן. זה שלי, תודה. אהבת? או שזה לא מספיק יוקרתי בשבילך? האמת שאני מעדיף את השמלה שלה כשהיא מתפרחת לשוק, אבל... מה? הוא מתכוון לזה שיסמין הנסיכה, שהיא לא רוצה שידעו שנסיכה, אז היא מתחפשת והולכת לטייל בממלכה של אבא שלה עם בגדים פשוטים. ואז היא הכי יפה בכל הסרט. וואו. טוב, אתה צריך עוד משהו? לא. לא, זהו. ביי. ביי. זה היה פלירטות רציני. אני לא פלירטטתי איתו. ולא פלירטט איתך?